מלאכי השבת, כתבה ריקי זקן. כוכבים ראשונים של השבת בשמיים. ניחוח תבשילים עולה מכל בית. כוכבים ראשונים של השבת בשמיים, ביניהם מרחפים מלאכים. מלאכי השלום. בואו בואו מלאכים, בואכם לשלום, מלאכי השלום. כוכבים ראשונים של השבת בשמיים. נקבל בשיר את המלאכים אשר לשלום הם באים. בואו בואו מלאכים, מלאכים מיוחדים, בואכם לשלום, מלאכי השלום.